כאילו, שירתי בגולני והייתי קצין והייתי מ"פ במילואים, ואני יכול להגיד לך שכל התקופות, גם בדרום לבנון, שהיו לי אירועים קיצוניים שם, ועם חילוצים תחת אש ודברים כאלה, מעולם, וגם באיו"ש, בכל מיני סיטואציות קשות, אחר כך כמ"פ, התחושת פחד היא משהו אחר לגמרי. היובש בפה מהסטרס הוא משהו בחיים לא חוויתי דבר כזה. כי אני חושב שאחד זה אצלך בבית, שנית אתה לבד, כאילו, ואתה לא מבין מאיפה זה יגיע. זה לא שאנחנו מולם, כי בשלב הזה אתה לא, יכול להיות שיש מחבלים באמצע הקיבוץ, והם עוד רגע באים לי מאחורה גם, כאילו, הם יכולים לבוא מאחורה, יכול להיות שהם שוחטים לנו, משפחות שלנו עכשיו, ואנחנו עוד פה מתעסקים איתם פה. יש כל הזמן את המחשבות האלה שרצות. בתחושה האישית שלי, הייתה תחושה שלא, כנראה הסוף ממש קרוב כבר, כאילו, שלי לפחות. זה ברמה של אמרתי, טוב, בוא נגיד שמע ישראל ליתר ביטחון, יהיה משהו לפחות אני אחרי זה. עכשיו הכל בוער כבר מסביב, והכל התחיל לבעור, כאילו המדבנים שלנו, המדבנים, המגורי תאילנדים, פשוט תחושה של, לא יודע, כמו, לא אפשר לדמות את זה, כמו סרט, לא יודע, אפוקליפסה עכשיו כזה. התחושה שלך שזה, כאילו, זה כמו סוף העולם כזה, הכל בוער מסביב, עשן ויורים עליך כאילו, ובסוף אתה שומע פיצוצים וירי של RPG ומקלעים ורימונים שנזרקים. אתה מבין שאתה קום להם עם 16 בסוף עם כל הסיפור הזה, ואין צבא, אין כלום. גם הבנו את זה שהצבא, כאילו בשלב הזה, אם אתה מבין שאין צבא, הבנתי שהמוצבים נכבשו, הבנתי, כאילו, התחלתי להבין את זה, שיש קטסטרופה אחת שלמה בגזרה. ראיתם את העשן מבארי? אחד, ראינו כל הגזרה, כשאפשר להסתכל, אתה מבין שכל הגזרה עם אש. שנית, אתה רואה את כמות המחבלים שנוסעים, אני זוכר שבשלב הסתכלנו, היינו באיזה מסתור, ורואים אזור שנקרא גבעת יהודה אצלנו. זה רחוק של מרחק של, יודע מה, קו אווירי, קילומטר וחצי, 2, אבל אתה רואה שפשוט אנשים הולכים, כאילו, מטיילים בשדות, או רכבים שנוסעים, כאילו, על הכיפק, כאילו, לא, ואתה אומר, אוקיי, איפה המסוקים, איפה, מה זה רכב ככה? ישר טיל לחטוף. אין, פשוט לא היה, כי אני אומר, המסוק הראשון שאני שמעתי היה באזור 11, 2.5, 3 אחרי תחילת האירוע בעצם, בסדר? בגזרה. אבל אנחנו מבינים שזה איזשהו כאוס, אני לא זוכר אם הסתכלתי בחדשות, או אם היה לי בכלל זמן להיכנס לוויינט וכאלה, אבל מתחילים להבין שזה אירוע בסדר גודל אחר. אני מתחיל לשמוע מהצנחנים שהגיעו ונלחמו, אמרו לי, תשמע, אתה לא, היה 16 מחבלים, הורדנו בפינה שלכם שם מחוץ לקיבוץ, וסיפרו לי שהורידו גם את המסוק, כי דובר צה"ל, כאילו, בחדשות לא אמרו כלום במשך, נראה לי, יומיים, 3 לא דיברו בכלל על מסוק שנפל. אמרו לי, תשמע, היה מסוק, איך שירדנו, פרקנו, חטף טיל, והיה שם קרב, אומר לי, היה שם כאילו עשרות מחבלים. עכשיו, מתחילים לשמוע גם ששלדג היו בקיבוץ, ואנחנו מתחילים לשמוע תוך כדי הקרבות, אחרי צהריים כזה, מטכ"ל נכנסו והשתלטו על מבנה בקצה, איפה שהיו עוד מחבלים שם. וגם אחר כך, שאתה רואה את כמויות הגופות שהיו מפוזרות באזור של הזה, אתה מבין שהיה שם באמת כאוס גדול. ניסינו להסתיר מהקטנים בכל השלב הזה, שבעצם שיש מחבלים בתוך הקיבוץ. וכל העיריות שהם שמעו וזה, כל הזמן אמרו להם זה צה"ל וזה. מה שאשתי עשתה באמת, אולי לפני שיצאתי או משהו כזה, היא הספיקה לקחת סכינים איתה לממ"ד. והיא תדרכה את הגדולים, מה לעשות, כאילו, לצורך העניין. שהיא נתנה לבן שלי בן 15, אמרה לו, כאילו, אם קורה משהו, אם מחבל מגיע, אני אנסה לתפוס, אתה תדקור. היא אמרה לבת שלי, את מחביאה את השניים, אתם שני, כולכם נכנסים מתחת למיטה, יש לנו מיטה נשלפת. אתם תיכנסו מתחת למיטה, תקחי אותה מתחת למיטה, וזהו, כאילו, תשמרי עליהם שלא יצאו. אחד, אני חושב שכבר תוך כדי התחושה הזאת של אנחנו לבד, כאילו, זה אי אפשר, אני חושב שאנחנו עוד לא יכולים להכיל, ובכלל, אני חושב כעם או בכלל, עוד לא מבינים את האירוע, את הגודל של האירוע. זה שבר, לא בגידה, בסדר? כי אף אחד לא רוצה שזה יקרה, כן? זה לא משהו מכוון. אבל שבר נוראי היום בתחושת ביטחון, לא רק בתחושה, בביטחון, כאילו, וזה אם תמיד סיפרנו לילדים, צבע אדום, בסדר, יש לנו ממ"דים, יש כיפת ברזל, ויש את הצבא, מה פתאום, מחבלים יכולים להגיע, תמיד זה משהו מאוד הרגיע את הילדים. ומשהו נשבר שם לגמרי עכשיו, ואין לי מושג, לנו, אני חושב, כאנשים, אין מושג מה אנחנו עושים עם זה עכשיו. אחד, זה עוד מוקדם כנראה לדבר על זה בכלל. אבל איך אתה אומר, מה אני אומר לילד עכשיו שהוא יכול לחזור לגור בעלומים? מה ייתן לו את הביטחון? עכשיו כבר אתה רואה סימנים של פחד, של ילדים שהם קצת מפחדים להישאר לבד אפילו בחדר במלון, וכל מיני תופעות כאלה.
תחשוב שאני צריך לחזור ולישון איתו לילה בעלומים. אני לא מבין איך אני עושה את זה.